שלום לכל מאזיני קהילת כתר תורה ניו יורק. אני רוצה להתייחס לפרשת וירא, אבל להתייחס גם למה שקרה בקהילה בתקופה האחרונה על ידי אינשא דלא מעלי. מוריי ורבותיי, למעשה פרשת וירא זה המשך של ניסיון שנתנסה אברהם בפרשת לך לך. והמסר מהניסיון של לך לך זה סבלנות. לכן גם לנו צריכה להיות סבלנות. וכך בפרשת לך לך הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ניסיון חזק. אבל ואשך לגוי גדול ואגדלה שמך ואהיה ברכה. וממי הוא מקבל את ההבטחה? מיוצר כל העולמים, מבורא עולם, שאברהם נלחם למען הפצת שמו בעולם. אז לכאורה איזה ניסיון? אלא לא, מורי ורבותיי, ניסיון הוא בפסוק הבא אחר כך. מה כתוב? וירד אברהם כנען והכנעני אז בארץ. איך אני אגור? הנה הכנעני כובש את הארץ, בורא עולם. אברהם צריך לדפוק על השולחן, איפה ההבטחה שהבטחת לי? כנעני אז בארץ. הקדוש ברוך הוא לא שואל, לא שואל אותו, לא שואל אברהם. אברהם ממשיך, לא שואל שאלות. הוא מגיע לכנען, מה קורה בכנען? בכנען יש ויהי רעב בארץ, יש רעב. לכאורה, אם יש רעב, אפשר לחיות, אי אפשר לחיות. היה צריך לצפוק על השולחן, בורא עולם, יש רעב בארץ כנען, מה, איך אני אשב פה? אברהם לא שואל שאלות. אברהם, מה עושה? וירד אברהם מצרימה לגור שם, אי אפשר לגור בארץ כנען, יש רעב, אני הולך לארץ מצרים. הוא מגיע לשערי ארץ מצרים, אומרים לו שהמדיניות, שהמלך לוקח את האישה, אם אישה יפה לוקח אותה, מה יהיה? שרה? שרה, יפהפייה הייתה. או מה? לכאורה אברהם, תדפוק על השולחן, בורא עולם, איפה ההבטחה שלך? לא דופק עליו, אומר, הוא מתחנן, מתחנן אברהם לשרה, אמרינה אחותי את, למה אני תבלי בעבורך? לכאורה, אברהם לא שואל שאלות. ולכן מה זוכה אברהם בפרשת לך לך? לזרחה אתן את ארץ כנען. מה אברהם עושה? בונה מזבח. ואחרי שהוא עומד בניסיון של שרה וכו', מה הקדוש ברוך הוא בסוף פרשת לך לך? אומר לו, ואתה את בריתי תשמור, אתה, הבנים שלך, הם יהיו מובדלים מכל עוד, ברית מילה, מצווה יחידה, בפרשת לך לך, ברית מילה, זה המובדלות ביני לבין בני אברהם, יצחק ויעקב, לכל, ועכשיו בפרשת וירא, ממשיך הניסיון, ואברהם יש לו סבלנות, וסבלנות עצומה, אברהם בן 99, מצווה על הברית, הוא מכניס אורחים גדול, הוא לא שואל שאת בורא עולם, פצעת אותי, איך יהיה לי ילדים? איך? לא. ואברהם לא יכול לסבול שאין לו אורחים, מצוות הכנסת אורחים גדולה, הכנסת אורחים יותר מקבלת פני שכינה, הוא לא יכול לסבול. הוא יושב פתח אוהל ככל מיום, והנה שלושה אנשים, הוא לא שואל אותם מי אתם, מה אתם, מכניס אותם, כמו ששמואל ברון מכניס אורחים כל שבת בקהילת כתר, כל שבת וכל חג מכניסים הקהילה עוד אורחים, 30, 40, 7 סעודות, מכניסים הקהילה קולטת ומחזקת ומקרבת. ובלי לשאול שאלות, וגם עכשיו אין שאלות על מה שקרה בקהילה. אברהם ממשיך, איך יהיה לי ילדים? הקדוש ברוך הוא שולח לו מלאכים, מבטיחים לו ילדים, והוא נלחם על סדום, אולי יש 10 צדיקים, אין 10 צדיקים, בסדר, נגמר הסיפור של סדום. ואז מה קורה, מורי ורבותיי? אברהם מגיע לגרר, ומפגש שם עם אבימלך. אבימלך שוב פעם רוצה לקחת את שרה, ואז אברהם לא שואל את שרה, אמרינה אחותי את. הוא אומר לה, את אחותי, תדעי לך, זה בהוראה, אין, אחרת אני אמות. הוא לא שואל, ואז אבימלך לוקח את שרה ושרה, והקדוש ברוך הוא בא לאבימלך ומתריע בו, תיזהר, זה איש אלוקים, זה האיש שלי, תיזהר. והקדוש ברוך הוא מפיל על אבימלך מכות קשות, ואז בא המסר שלנו. אז מה עושה אברהם? אבימלך אומר לו, למה אמרת שהיא אחותך? הרי היא אשתך. מה אומר לו אברהם? כי אמרתי, כי אם אין יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני על דבר אשתי. ומה שנעשה פה בקהילה, במקום קודש קודשים, במקום ארון קודש, עשו שם השם ירחם שירותים ודברים מזעזעים עשו בבית כנסת, במחי אף, ככה.
אבל לא שואלים שאלות, ממשיכים קדימה, ממשיכים קדימה. אברהם אומר, אבימלך, אתה עשית את זה בתמימות, אני אתפלל עליך. למה? שהקדוש ברוך הוא הפיל מכה עליהם, שלא כולם קיבלו דחורים, עצירות, אף אחד לא יכלה להיכנס להיריון, ואלה שצריכות ללדת לא יכולות ללדת. ואז אברהם מתפלל על כולם, מתפלל על כולם שהעקרות ייפקדו, ושאלה שלא יכולות ללדת ילדו, ושאלה שנחסם להם ועצירות יהיה להם הכל בסדר. כי עצור עצר השם בעד כל רחם לבית אבימלך על מה? על דבר שרה אשת אברהם. אברהם קיבל הוראות משרה על מה להתפלל, ואברהם התפלל ושרה התפללה על אבימלך ועל כל הארץ, ותפילתם נהנתה. ואז מה כתוב אחר כך, מורי ורבותיי? והשם פקד את שרה כאשר אמר, ויעש השם לשרה כאשר דיבר, ותר ותלד את יצחק. מה לומדים מפרשת וירא? שהמתפלל על חברו בדבר שהוא צריך לו נענה תחילה. שרה הייתה צריכה בן, התפללה על אבימלך ועל כל עמו. ואז מה כתוב מיד אחרי שאברהם ושרה התפללו על אבימלך? והשם פקד את שרה כאשר אמר, המתפלל על חברו נהנה תחילה. ולכן מורי ורבותיי, כשאדם צריך משהו, התפלל על עצמו, לפני שהתפלל על עצמו, התפלל על חבר שלו. למה? כשאדם מתפלל על חברו בדבר שהוא צריך לו, נהנה תחילה. ולכן אנחנו מתפללים על כל אלה פושעי ישראל שמסוגלים לעשות מעשים כאלה, שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם בתשובה שלמה ויאיר עינם בדברי תלמוד תורתיו. וכן ירצו ולומר אומר, ונזכה לעשות חנוכת בית מחדש לבית המדרש של קהילת קלטר תורה בקרוב ממש, אמן.